שהוא מחזיק את הפרח הכי יפה שהוא אי פעם ראה. הוא עצם את העיניים כי הוא לא האמין, הוא פקח אותה שוב והיא עדיין הייתה. אז הוא קם לעשות קפה ולשטוף את הפנים מול המראה. הוא אמר אני מקווה שאני מספיק חכם בשביל לשמור, בשביל לקיים, לא לאבד. אדם שרואה את הפרח הכי יפה, היא עצמה את העיניים, היא פקחה אותן שוב כמו ציפור מהססת על הסף של הכלוב. אז היא קמה לשים תקליט, מים רקחו ובינה לבין עצמה היא חשבה אני מקווה שהוא מספיק חכם